אנחנו נמצאים כאן במושבה רומנובקה, אחת מהקלוניות, המושבות שייסד כבוד קדושת האדמו"ר האמצעי. הרב במושבה הזאת, וכאן בבית כנסת שמאחוריי, היה רב אברום דוד לבוט, סב סבו של הרבי, מחבר ספר שער הכולל. יותר מאוחר הוא הקים פה במושבה כולל אברכים, בהוראת אדמו"ר עצמח צדק. כשעבר רב אברום דוד לכהן כרב בניקולאייב, הוא הקים פה ישיבה גדולה פה במושבה הזאת, שבראשה הוא העמיד את חתנו רב ישראל לייב ינובסקי, אביו של סבו של הרבי, רב מאיר שלמה ינובסקי. השפעתו של אדמו"ר עצמח צדק על יהודי רוסיה הייתה עצומה. מאות אלפי יהודים התקשרו אליו בכל נימי נפשם, והתנהגו על פי הוראותיו.